נוכל ללמוד מדוד המלך בעצמו. דוד השתוקק מאוד לבנות את בית השם. אמרו בירושלמי בפאה פרק ד', היה מתענה דוד המלך ומקדיש את הסעודה שלו של מלך, מקדיש אותה לשמיים, ומצמצם בסעודה שלו שלא כדרך המלכים, כדי להקדיש את האוכל לשמיים לבנות את בית השם. ומה כתוב? ויהי עלי דבר השם לאמור, דם לרוב שפכת ומלחמות גדולות עשית, לא תבנה בית לשמי כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי. כששמע דוד כך נתיירא, אמר הרי נפסלתי מלבנות בית המקדש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דוד אל תירא, חייך, כי כל הדמים ששפכת לפניי כקורבנות. אז אם כן, למה באמת לא זכה דוד לבנות את בית השם? חכמים זיכרונם אומרים דבר קשה מאוד, כיוון שאתה הקדמת את כבודך לכבודי, שרק משעה שראית עצמך יושב בבית ארזים בהשם ביריעות עזים, רק אז טבעת את בניין בית המקדש. קודם דאגת לבית שלך, כשהתבוננת שאתה בבית ארזים ואני ביריעות עזים, רק אז התעוררת לטבוע את כבודי. אבל שלמה בנך מקדים את כבודי לכבודו, כמו שכתוב בשנה ה-11 בירח בול, הוא החודש השמיני, קלה הבית, סיים שלמה המלך לבנותו. ואחר כך כתוב ואת ביתו בנה שלמה. אתם שומעים מה זה? דוד הראשון שעלה בדעתו לבנות את בית השם, תובעים אותו על מה? שהקדים את כבוד עצמו לכבוד השם, ושלמה בנו הקדים את כבוד השם לכבודו. תראו מה זה זכה. אוי לנו מעומק הדין, אוי לנו מיום התוכחה, ומה גודל התביעה. דוד המלך שלא החשיב עצמו לכלום, תולעת אני ולא איש, מבזה את עצמו בשביל כבוד שמיים, מוסר נפשו בשביל בניין בית המקדש. וגם אחרי ששלמה בנה את הבית, המקדש נקרא על שמו של דוד, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, כיוון שנתן את נפשו על בית המקדש. ואם לא זכותו של דוד, לא הייתה יורדת אש מן השמיים ושורה שכינה במקדש. אבל הוא, שהוא בעצמו יבנה את הבית הקדוש, הוא לא רשאי. למה? הקדים כבודו לכבוד שמיים, לא התעורר בדבר למעשה מקודם. כמה אנחנו מקדימים את צרכינו לפני צורכי שמיים? כמה אנחנו מפסידים בשביל זה? מי יודע כמה זכויות היו לנו אם היינו מקדימים בכל דבר את השם לפני. כל מצוות הראשית שנצטווינו בתורה זה בשביל להקדים את השם לפנינו. ביקורים, מעשרות, תרומות, ראשית הגז ועוד, כל זה השם אומר מתנות אלה, קודם כל תזכור מה שיש לך זה אני נתתי, אני הראשון תזכור. אם תזכור את זה ותיתן לי את הראשית, לא יחסר לך שום דבר. אבל אם אתה ממהר ומקדים את צורכי עצמך לכבוד שמיים, אתה מפסיד, ומפסיד בגדול. לכן צריך לראות עד כמה חכמים הקפידו על הדברים. תשמעו דבר מדהים.